שינה. חזרנו. עוד מעט אין יד שאלות ששלחתם אליי, אבל קודם טיפול אישי עם רופא הילדים, דוקטור מיגל גלטשטיין. שלום דוקטור גלטשטיין. שלום. הרעלה בילדים, עד כמה זה נפוץ? עד כמה רואים מקרים של הרעלות בילדים בחדרי מיון ובמרפאות? בחדר מיון שלנו שבבית חולים דנה, כמעט כל יום, לפחות 3-4 מקרים, אני מקבל טלפון אישי, יום וגם בלילה. בחלק מהם, אחוז גבוה, לפעמים אנחנו צריכים לבוא ולבדוק אותם על יד המיטה, לראות כי הרעלה קשה או לפעמים סיבוכים קשים. אבל כמעט כל יום יש לנו... כמעט כל יום כל יום יש לנו מקרים. רוב המקרים בוודאי הם לא מסוכנים, אבל באים למיון בגלל מקרה טוקסיקולוג של הרעלה. מה הסימנים להרעלה? יש כל מיני סימנים של הרעלה, תלוי איזה סוג של הרעלה. גם יש כל מיני סוגים של הרעלה, כי הקליניקל טוקסיקולוגי, יש הרבה דברים שזה אז בוא ניקח. כן, הרי קבוצות. יש, יכול להיות, בילדים אנחנו מדברים, כן, נכון? כן, ודאי. בילדים. אבל בילדים בדרך כלל זה אקסידנטל, זאת אומרת, ילדים שלוקחים תרופות מסבתות, מהורים שהיו בבית. חלק מהתרופות הם לא עושים שום דבר, אבל יש כמה קבוצות שגם כדור אחד יכול להיות מאוד מאוד מסוכן. עוד דברים של הרעלות, יכול להיות גם הקשות נחש, בעיות של המדוסות, שגם זה חלק מהרעלות. מהרעלות גם. בוודאי שאנחנו צריכים לדעת, חס וחלילה, אם יש סיפור של מלחמה קימי, מלחמה טוקסיקולוג, וגם הרעלות של דברים קוסמטיק או דברים של חומרים ניקוי. חומר ניקוי. אז בואו נתחיל בכדורים. איזה כדורים הילד יכול לקחת מהסבתא או מהסבא או למצוא בבית ולהכניס לפה ויכול להיות מסוכן בשבילו? אוקיי. Okay. יש קבוצה שקוראים לו one pill can kill. זאת אומרת, כדור אחד... one pill can kill. כדור אחד יכול להרוג. להרוג, כן, okay. בילדים. בגדול, אחד מאופיאטים, כמו המתדון, שזה החלפלה, זאת אומרת, כמה זמן יכול להיות בדם, זה מאוד גבוה, וזה יכול להיות... מתדון זה מהמשפחה של הנרקוטיקה. של הנרקוטיקה. המשפחה של המורפיום, בגדול. בגדול, כן, זה סינתטיק מורפיום בדיוק. יכול להיות מסוכן. כל הבטא בלוק, כמו הפרופנולול, אטנולול... זה תרופות ללחץ דם. של לחץ דם. ולהרעלת קצב הלב. בדיוק, שיכול לילד קטנצ'יק, יכול לעשות ירידה דרמטית של הלחץ דם. ואלה בדרך כלל גם כדורים קטנים. נכון, וגם ירידה דרמטית של הדופק, אז גם זה ביחד. קלסיום צ'אנל בלוק, עוד תרופה של הלחץ דם, גם יכול להיות מאוד מסוכן. עוד תרופה, למשל, של הסולפנילוריאת, שזה נגד דיאבטס, גם יכול לעשות להוריד את הגלוקוס מאוד מאוד משמעותי. כלומר, ילד לוקח כדור של הסבתא נגד סכרת, מוריד לו את הסוכר, יכול להגיע אצל ילד, למצב מסוכן. כן. בעוד, כדי לגמור, כי זה קשור למה שאנחנו מדברים, שזה מעניין, גם חלק מהטוקסיקולוגיה בילדים, אנחנו מדברים, לפעמים באים ילדים עם סימנים שאתה לא יודע מה קורה, באים כמה פעמים, בסדר מהקבוצה של מינשהאוסן בי פרוקסי, שזה חלק מהמשפחה נותן תרופות כאלה, והיה לנו למשל מקרה של סולפנילוריאה כזה. אז בואו נעשה, נלך צעד אחד אחורה. מה זה תסמונת מינשהאוסן, קודם כל באופן כללי, במילה, בכמה מילים? ואחר כך ניגע מה זה מינשהאוסן בי פרוקסי. מינשהאוסן זה שמישהו בא למיון, או מישהו בא לבית חולין, או מישהו בא לרופא, והוא נותן איזה סימנים שהוא מאוד חולה, והוא עושה לעצמו לפעמים את המחלות, ומתחיל בעיקר כל הבלבול וכל הדברים האלה. ובי פרוקסי, שחלק מההורים, אבא, אמא, מגיע עם הילד, ועושה מהילד חולה. מבחינת טוקסיקולוגיה, במינשהאוסן בי פרוקסי, כי יש כל מיני סוגים של מינשהאוסן בי פרוקסי, שנותן תרופות לילד שהוא לא היה צריך לתת את התרופות האלה. כלומר, ההורים, כדי שיבדקו את הילדים ומסיבות פסיכיאטריות שלהם, כן. מרעילים את הילדים, או נותנים להם כדורים, או נותנים להם תרופות, או נותנים להם כל מיני חומרים, שיזיקו להם, הם יזעיקו אותם לבית החולים, שיטפלו בהם, והם ישבו לידם, ופה כל הדינמיקה הפסיכיאטרית. בדיוק, כמו מחלה אחר, כי כולם מתבלבלים הרופאים. אז למה הטוקסיקולוג צריך להיות תמיד מאוד ערני, לחשוב שיש משהו הרעלה. משהו שבכוונה זה נעשה לילד. ופעם בשנה יש לנו מקרה כזה. שזה לא הרבה, אבל פעם בשנה זה חשוב. עכשיו נגיד שילד הגיע עם... ברגע שמגיע ילד כזה, מה אתם עושים? אתם עושים לו את כל בדיקות הדם, לראות שהאלקטרוליטים בסדר, לראות שהדם שלו, שאין לו... שבא עם הרעלה, אתה מדבר? כן. אז זה תלוי איזה סוג של הרעלה. אם אנחנו יודעים
איזה סוג של הרעלה, הטוקסיקולוג צריך לדעת אם כן צריך לקחת בדיקות, איזה בדיקות צריך לעשות, אם כן זה מסוכן, כמה שעות צריך להיות בהשגחה, במיון, כל הדברים האלה. כלומר, יש פרוטוקולים לכל דבר. וכן, בגלל זה הוא צריך לדעת איזה תרופות, איזה סימנים, כמה שעות הוא נמצא בדם. זה מאוד חשוב. עכשיו, לפעמים אתם לא יודעים ממה הוא לקח. ואתם לא יכולים, לא תמיד חושדים בהרעלה. כי יש מצבים שהילד, למשל, נראה אפתי, נראה רדום, ולא ידוע שהוא לקח כדור. אתם לא יודעים שהוא לקח את הכדור שינה של הסבתא, או שני כדורי שינה של הסבתא. אז איך אתם יכולים, מה המחשבה שאתם, באיזה מצב אתם חושדים שזה משהו הרעלה, ועושים את כל הפרוצדורה של הרעלה? אז בגדול, בטוקסיקולוגיה או בהרעלות, יש טוקסידרומס. זאת אומרת, שכמו סינדרום, משהו של טוקסיק. שזה לגבי מה קורה מבחינה נאורולוגית, מה קורה מבחינה אישונים, מה קורה עם הזיעה, מה קורה עם הדופק, עם הלחץ דם. אם יש כל הדברים האלה, כל הקבוצות האלה, שגם יכול להיות מחלות אחרות, הטוקסיקולוג צריך לחשוד, ומשם צריך, לפי הטוקסידרום, הוא יכול לפעמים לקחת שתן לטוקסיקולוגיה, לא תמיד זה יוצא, לפעמים לקחת בדיקות דם מיוחדות, או אם יש לך חשד מאוד מאוד גבוה, לקחת שתן מרמות גבוה, ולשלוח למעבדה. יש מרכז להרעלות. מרכז להרעלות, שגם יש בתל השומר, יש גם בחיפה, ברמב"ם, ששם אתה לוקח לעשות בדיקות של כל התרופות, של כל הדברים, שזה ביצוע סנטומוגרפיק, של כל הבדיקות, של התרופות שיכול להיות שם. עכשיו, ואז מטפלים ספציפית לפי כל דבר. כן, אבל בגדול, למי אתה חושב תמיד, שילד שהיה בריא לחלוטין, ופתאום בא עם תסמונת, או בא עם סימנים, שמשהו לא מסביר לך למה קורה דבר כזה, שם אתה צריך לחשוד. חומרי ניקוי בבית. בוא ספר לנו מה יכול לגרום, ומה הדברים הכי שכיחים שאתם רואים. אוקיי. כמו שאמרתי, אני גם טוקסיקולוג של מבוגרים אצל ילדים. כמו שאנחנו מדברים על ילדים, בדרך כלל הילדים שלוקחים קצת חומר ניקוי, שותים קצת וזורקים את זה. וזורקים את זה, זה אקסידנטל. אז בדרך כלל בילדים אין לנו הרבה בעיות איתם. אבל עוד פעם, אם זה קורה בבית, צריכים לבוא לבית חולים, הרופא צריך לבדוק אותו. בגדול צריך לבדוק כמה סימנים הכי חשובים, אם יש שקעות, אם יש סטריד, זאת אומרת בעיה בדרכי נשימה, אם יש דרולינג, בוודאי שאם יש הרבה... מה זה דרולינג? דרולינג שיש הרבה רוק בפה. ויום יתר. בדיוק. אז כל הסימנים האלה אתה צריך לחשוד שיכול להיות פגיעה במערכת העיכול. אז שם אתה צריך לחשוד. אם אין שום סיבה, שום סימנים, סליחה, והילד נדע סך הכל בסדר, אתה יכול לעשות להשגיח אותו כמה שעות, ואחר כך לשחרר. זה מה שקורה עם ילדים בחומר ניקוי. כי בגדול, זה לא אותו דבר כמו מבוגרים, כי מבוגר לוקח את זה, זה להתאבדות. כשמבוגר לוקח או שותה אקונומיקה, או שותה איזה חומר רע, לא רע על עכברים, אז הוא שותה את זה כדי לסיים. בדיוק. אצל ילד, הוא איכשהו מכניס את זה לפה, הוא יורק את זה. בטעות. מצד שני, כדאי לא לשים חומרי ניקוי. נכון. לא לשים חומרי ניקוי בבקבוקים של משקאות קלים, לשים אותם במקומות מרוחקים מהילדים. נכון. ואם חס וחלילה קורה משהו, לבוא עם אותו חומר חשוד לבית החולים, שהרופא יוכל לדעת במה מדובר. נכון. יש כל מיני סוגים של חומר ניקוי, יכול להיות חומצית או אלקלות או אלקלי. אז מה הטיפול במשהו חומצי ובמשהו אלקלי? הטיפול בגדול, אם זה באמת צריך לטפל, בוודאי להסתכל, זה אותו דבר הטיפול. להסתכל מה קורה מבחינת דרכי נשימה, האיירווי שלו, כמה הוא נושם, אוקיי? אם יש בעיה בעשות איזה טיפול, אם צריך אינטובציה, צריך אינטובציה, אם צריך לעשות, להסתכל בפנים. אינטובציה זה להנשמה. להנשמה. צינור, צנרת והנשמה. בדיוק. אם צריך להסתכל בפנים, עם אנדוסקופיה, דרך הרופאים של גסטרו, להסתכל אם יש נזק, קיבים, בבשת, אבל בגדול זה אותו טיפול. ולא לגרום להקאה, נכון? לא לגרום להקאה. נכון. כן. עכשיו, מה לתת לשתות הכי טוב? מים. כלומר, אם אתה לא יודע מה הילד בלה, אם זה בסיסי או חומצי. נכון. אם, מה שקורה עם המים וגם עם החלב, שתמיד תמיד שואלים על כן. זה, זה טוב רק ב-100 שניות והדקות הראשונות. זאת אומרת, אם ההורים ראו שזה כבר היה יותר מ-5-10 דקות, לא לעשות שום דבר, לבוא לבית חולים. אם ראה מיד שלקח את החומר ניקוי, אתה יכול לתת את החלב, כי זה יכול למנוע כל הקביעות במערכת העיכול. אבל מיד צריך להיות, לא חצי שעה, שעה אחרי זה. אנחנו בקיץ, חם, כל הנחשים הקטנים יוצאים החוצה. הקשת נחש זה היום דבר שאנחנו רואים אותו הרבה. כן.
עכשיו, היה לכם לאחרונה מקרה שפורסם בתקשורת. בוא ספר לנו עליו. זה, וגם אתמול היה עוד ילדה גדולה. אז בשבוע האחרון היה ילד ששיחק בחוף הים, הלך ברגל בתל ברוך, ופתאום ראה את הנחש. ולא יודע מה קרה, אם הנחש רצה לקחת אותו עם היד שלו, והנחש הגיש אותו. הגיע למיון באחד וחצי בלילה. הוא היה במצב מבינוני קשה, כי הסור של הקשה ביד התחיל לעשות נפוח תחת העין של הרופאים, מאוד נפוח, גדל כל המפרק ביד, במרפק. יש לנו אוקיי? תמונה של כן, היד של עם היד. עם כאבים מאוד מאוד קשים, שגם אצלו היה בסדר, אבל גם יכול לגרום תופעות סיסטמיות. היה יכול לעשות תקעות, ידידה של הלחץ דם, לפעמים יכול לעשות כמו תופעה של אנפילקסיס, זאת אומרת, תגובה אלרגית מאוד מאוד קשה. תגובה קשה עם כן. הפרעות בנשימה ועם ירידת לחץ דם, ואפילו בדיוק. מוות. אפילו מוות, כן. זה מאוד מאוד מסוכן, זה היה צפע. וכמה שיותר קטן או יותר הורסי? לפעמים כן, לפעמים כן יכול להיות. זה היה נחש קטנה, אז בוודאי שטיפלנו אותו, היינו צריכים לתת את האנטי ונום, אוקיי, אנטי ארז, הוא היה בטיפול נמרץ, יומיים, אחר כך הוא השתפר מאוד, ואחר כך הוא הלך הביתה. זה הנחש שהוא הצליח לתפוס אותו? לא, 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 זה יכול להיות תמונות של... זה בן דודו. זה בן דודו, כן, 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 בדיוק. כן, אז זה, כן, ואתמול היה עוד מקרה גם מעניין, אם את רוצה אני אספר לך שזה גם מעניין, למה? כי זה ילדה בת 20, שהייתה באזור של ירושלים בטבע בלילה, יומיים לפני היא הייתה בטיול והרגישה עקיצה. אז הגיעה לבית חולים אחר, לא שלנו, ושם לא ידעו מה זה, אז התחילו לטפל כמו תגובה אלרגית, היה קצת נפיחות, קצת כאבים, עשו לה דופלר, שלחו אותו לאורתופד. בסוף הגיע למוחרת העינוק, היה בהחמרה, שאני יודע ששלחתם, לא יודע אם יש לכם את התמונה, רק את התמונה, העיתונאי שלך, והיה במצב מאוד קשה ברגע, אבל אף אחד, לא, היא לא ראתה את הנחש, אבל בגלל הסיפור שהרגישה את ה... כמו הקיצה, שזה הקשה, הקשה בדיוק, והרגל היה נראה כל כך רע, אין עוד חיה שיכול לעשות דברים כאלה, אז טיפלנו אותה והשתפרה גם כן מאוד. ויש לנו שאלות, מה צריך לעשות שיש לך נקישה? אוקיי, שיש כזה דבר ואתה בטבע ואתה לא בבית חולים, קודם כל לא צריך ללחות שום דבר, לא צריך למצוא עם הפה את שום דבר. לא לחתוך, לא למצוא. רק לעשות עם מוביליזציה, לקווה, בדיוק בקלות, לא לעשות בלחץ. אם יש לך טבעים, להוציא את כל הדברים מהידיים. להוציא את הבת, כי היד יכולה להתנפח, ואז זה יהיה בעיה. בדיוק. לשים אותה באוטו עם מסגן, שיהיה רגוע, קר, ולהגיע מהר לבית חולים. אנחנו מדינה קטנה, אז אפשר להגיע תוך חצי. ואם יש קרח, רצוי לשים קרח. אין שום בעיה. וכותבת לנו אם אחת, בטעות נתתי לבני מינון כפול של אקמול, והוא מיד הקיא לאחר מכן. האם זה אומר שהחומר יצא מהגוף? תראה, אם מיד הקיא, בגדול כן, אבל לא צריך, קודם כל, האקמול נכנס מאוד מהר לדם. דבר, אסטמינופן, כן? כן? דבר שני, אסטמינופן, שזה אקמול. אסטמינופן, אם אתה נותן עוד מנה, זה גם לא מסוכן, לא יכול לקרוא שום דבר. אסטמינופן זה תרופה שבדיוק חזרתי מארצות הברית מהפלו, זה תרופה מאוד, ושם הרבה אנשים רוצים להתאבד, אבל צריך להיות במינון מאוד מאוד גבוה. אפשר להרגיע את האימא. כן. תודה רבה לדוקטור מיגל גלדשטיין. ועכשיו לשאלות ששלחתם אליי. ושואל אותנו סעדיה בן 75.